והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה. מה זה עקב תשמעון? רש"י. רש"י ראשון. אם המצוות קלות שאדם דש בעקביו תשמעון, אם נבין לשמור את המצוות הקלות המזולזלות שאדם דש בעקביו, אם העקב הוא לא עזב, זה לא חשוב, זה לא צריך, זה אפשר לוותר. אם גם את המצוות הללו נשמור, אתם יודעים מה יהיה? כל הברכות. עכשיו אני קורא כמה פסוקים בלי להסביר מה מובטח לכל אחד שידקדק במצוות הקלות ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לבדיך. הלאה. ואהבך. אמרו לכם, נכנס כאן אדם שאני אומר לכם, זה אדם שהנשיא טראמפ אוהב אותו. כמה כסף יהיה לו, הוא יוכל לנסוע ברחבי העולם חופשי חופשי. והנשיא טראמפ עצמו צריך רחמים שיקום מחר בבוקר, כי אם האלוקים לא יחיות, אז הוא לא קל. אתם יודעים מה כאן ההבטחה אם נקיים אפילו את המצוות הקלות ולא נזלזל בשום דבר? מי יאהב אותנו? הקדוש ברוך הוא. באהבך וברכך וירבך ופרח פרי מתנך ילדים ופרי אדמתך פירות פרנסה. מה עוד? ברוך תהיה מכל העמים, אתה תהיה מבורך, לא שעוטפים אותנו והורגים בנו. ברוך תהיה מכל העמים, לא יהיה בך עקר ועקרה ובבהמתך. אתם יודעים מה עוד? אתם יודעים מה יהיה אם נקבל על עצמנו לדקדק בכל המצוות? הבטחה. בהסיר השם ממך כל חולי. אוי, היום המחלה. אתם יודעים איזה מחלות, איזה צרות, כל הגילים. ואם נדקדק בכל המצוות, אל תזלזל בשום דברים. והסיר השם ממך כל חולים, נשדה חשבון, גם בלטורים, כל חולים, בגימטריה, חולי בלי ואב, חולים. 98. כל 50. חולי? 98. בפרשת כי תבוא יש 98 קללות. אם נשמור תורה ומצוות, וסיר השם ממך כל חולי את כל ה-98 קללות. אז לא כדאי? מצוות שאדם דורך, בעקביו דורך, מזלזל. ולצערנו היום מזלזלים לא רק בקלות, מזלזלים גם בחמורות. כי אייפון ואינטרנט שמזלזלים זה לא מהקלות, זה מהחמורות. ו-
ושנשים ובנות לא הולכות צנוע ומחטיאות את הרבים, זה לא מהקלות, זה מהחמורות. ומזלזלים אפילו בחמורות. עד כאן פירוש אחד, והיה עקב תשמעון, אם נשמור גם את המצוות שאדם דורש בקיבב. עכשיו, פירוש אחר, והיה עקב תשמעון, אומר דוד המלך, למה עירה בימי עירה? אבון הקיבה יסובני. למה עירה רע? למה אני אפחד? בימי עירה, כשיגיע הזמן לעמוד למשפט לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים ממה אני מפחד? אבון הקיבה, האבונות האלה שדרכתי בעקב, זלזלתי, מזה אני מפחד. אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני לא מפחד מהחמורות, כי הן חמורות, הן חמורות, אז לא אמרתי עליהן, מי אומר על החמורות? אני לא מפחד מהחמורות, אני מפחד שמעברתי על הקלות, ואתה אלוקים הרי ציווית בבי זהיר במצווה קלה כבחמורה. אני לא פוחד מהחמורות. למה עירה בימי עירה? אני מפחד מה יתפוס אותי ביום הדין? אבון הקרבה יסובני, העבירות הקלות, המצוות הקלות שזלזלתי בהן. וכדאי לדעת עוד בעניין זה, אומר האור החיים, והיה לשון שמחה. עקב זה סוף. עקב, כמו העקב הוא הסוף. אתם יודעים מתי מגיע לאדם לשמוח. אם בסוף ימיו הוא עושה חשבון נפש, איך עברתי את העולם הזה, כל ימיי עבדתי את בוראי, לתפילה כראוי, לימוד תורה כראוי, שמירת העיניים, שמירת הפה, והיה, אתם יודעים מתי תהיה לשמחה, עקב תשמעו, כשאדם יוכל לצחוק ותשחק ליום אחרון. אנשים רגילים לצחוק כל החיים, אנשים צוחקים, טוב להם. ואם ביום האחרון הם בוכים, מה עשינו? יתברר שכל חייהם טעו. אבל מי שיכול לצחוק ביום האחרון, חייתי נכון, כרצון הבורא, ותשחק ביום האחרון, הוא יהיה שמח. זה אומר הרוחן. והיה לשון שמחה, מתי אתה יכול לשמח? איקיו. בסוף, אם ביום האחרון, כשאתה עושה חשבון נפש, שחייתי נכון, איזה הוא חכם הרואה את הנולד, נחשב לזה. איזה הוא טיפש הרואה את העכשיו. עזב, בסדר. אחים יקרים, תורה מזהירה היום בפרשה, ולא תביא תועבה אל ביתך, והיית חרם כמוהו. אם אתה תביא תועבה את ביתך, אתה תהיה חרם כמו התועבה. שקץ תשקצנו ותאב תתאבנו, כי חרם הוא. התורה מזהירה, לא תביא עבודה זרה הביתה. מישהו היום יביא עבודה זרה? כותב החפץ חיים, שאם מביאים הביתה דברי גילוי עריות, זה הרבה יותר חמור מעבודה זרה. מכניס הביתה פסל, פסל. לא רואה ולא מדבר ולא שומע, פסל.
ועל הפסל הזה מזהירה התורה, ולא תביא תועבה את ביתך. אז כשאתה מכניס הביתה את כל התועבות שאלוקים שונא, שמחטיאות אותך, שורפות את כל בני הבית, זה לא עזרה, והיית חרם כמוהו. אתם יודעים רבותיי, שאת המילה חרם אפשר לסתום בשלוש צורות. חרם, את המילה והיית חרם כמוהו. חרם נכתבת גם חטר ישמם, נכתב גם רמח וגם רחל. אם אתה לא תעזור בתשובה והיית חרם, ואתה תמשיך ולא תעשה תשובה, חז ושלום זה יפגע ברמח איבריך. אם תעשה תשובה לחרם, אז ירחם. אז השם ירחם עליך ויסתר לך. שמעתם? חרם יכול להיות חלילה על רמח, וחרם יכול להיות רחם. אדוני אלוהינו מלך העולם, שכל נהיה מדברות. אחים יקרים, יש אנשים שלא שמעו מהם. יש פסוק, וזכרת את כל הדרך אשר הוליכך השם אלוקיך. זה 40 שנה במדבר, ויענך ויריבך ויאכלך את המן, שנאתך לבדת בעליך ורגלך לבצעיך. אחים יקרים, לא תאמינו מה התורה כותבת כאן. אחים יקרים, מה התורה כותבת כאן? וזכרת את כל הדרך. מה זה? כתוב בספרים, זה מצוות עשה דאורייתא. מי שיושב בבית או באוטובוס או בדרך וחושב על מה? על זה שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים וכל המכות שהביאה למצרים, והוריד לנו מן ונתן לנו מים מן הסלע. שמלתך לא בלתה מעליך ורגלך לא בציקה. כל מחשבה כזאת, שמו חידוש, כל מחשבה כזאת אתה מקיים מצוות עשה דאורייתא. מה זה משחקים? תורה אומרת, וזכרת, מה זה? זה מצוות עשה, זה מצוות עשה. מה זה? יש מצוות עשה? זכור את ימה שעבר קדשו? זכור את עשה עשה לך מלך? זכות השעה עשתה שלא לוקחה לבירים? וזכרת את כל הדרך אשר הוליכך השם אלוקיך. זה 40 שנה במדבר, ויאכילך את המן אשר ידעת ולידון אבותיך. שמלתך לא בלת מעליך ורגלך לא בציקה. זה 40 שנה. מי שיושב וחושב בדברים הללו, על כל מחשבה כזאת אתה מקיים מצוות עשה דאורייתא. וכל שכן, אם האדם יושב וחושב את הטובות שהקדוש ברוך הוא עשה איתו, אם אתה יושב וחושב את את הטובות שהקדוש ברוך הוא עשה עם אבותינו, אז אם אתה יושב וחושב כל הטובות שעשה איתנו בריאים,
קודם כל יום אנחנו בואים לבית הכנסת לעטוף מצוות, אפשר ללמוד תורה, אפשר לשמור שבת כראוי, אפשר כל רגע ברגע ברוך השם יש משפחה, איזה טובות, אישה, ילדים, פרנסה, יש מה לאכול, כל טובה כזאת שאתה חושב ומפרט, אתה מקיים מצוות הסדר ומתה. נמדים את זה מהפסול, מזכרת את כל הדרך. אני אגיד לכם אחים יקרים, השבוע הייתה לי שמחה גדולה. למרות שלימדתי חומש 40 שנה, אז אני אומר לכם, עשרות שנים היה לי קשה, עשרות שנים, לא ידעתי תשובה. השבוע ברוך השם רציתי. זה ידעתי. קודם אני אומר לכם, הלו, קודם אני אומר לכם מה ידעתי. שמלתך לא בנתה מעליך. תגידו, במדבר היו חנויות בגדים? גדלו, השמינו 40 שנה במדבר? לא היה בית חרושת קטן ולא עטה ולא חנויות ולא... אז מה היה עם הבגדים? הבגדים גדלו איתם, אלו תשמעו, הבגדים גדלו איתם. הבגדים כמה גדל, הבגדים גדלו איתם. אחד עשה לי פעם ברגלים על זה. אמר לי כבר הרע, איך אומרים, אל תגזים. אל תגזים, אתה לפעמים מדבר לעניין בסדר, אבל שמע, אל תדבר אותם. מילא, אתה אומר, ירד מן, הקדוש ברוך הוא הוריד לחם מן השמיים, בסדר. הוציא מים מהסלע, קשה מה, בסדר. אבל, תשמע, אבל הבגדים גדלו בחייך, בגדים יכולים לגדול. אמרתי לו, למה אתה לא מבין? למה לא? אתה זוכר שהיית קטן, היה לך כזה אף קטן. תראה איזה אף יש לך לי. תראה איזה אף יש לך לי. היו לך ידיים קטנות, תראה איזה ידיים, תראה רגליים. רציתי קצת להכניס למה. אמרתי לו, אתה לא שם לב שהכל גדל אצלך חוץ מהשכל? ומה שאני אומר לכם כאן, זה רש"י מפורש. שמלתך לא בלטה מעליך, ענני כבוד. חוץ מזה, רגע. אני צריך, סליחה שאני מגיל אתכם. אפשר היום לעמוד על יד בן אדם שלא יתרחץ 3 ימים? במדבר חום אימים. אנו, לא היו מקלחות. לא היו מחפשות. איפה מחסו את הבגדים? 40 שנה בגדים גדלו מהם. גדלו איתם. לא מקלחות. לא מחפשות. זה לכאורה בלתי נסבל. שמלתך לא בלטה מי שירצה להראות את זה בבית, הלו, בפרק הלו, בפרק ח' פסוק ד', פרק ח' פסוק ד'. שמלתך לא בלטה מעליך. אתם יודעים איך הבגדים היו? מכובסים? מגועצים? הבגדים היו מכובסים ומגועצים על ידי הענן. רש"י, ענני כבוד היו שפים ברשותם, משפשפים ברשותם ומגהצים אותם כמין כלים מגוהצים. העננים, היו 7 עננים. ענן מקבל חיצים של האויב. ענן שומר מה,
שמש, היו יכולים לשרים. ענן מיישר את הדרכים, ערים פקעות, מיישר את הדרך. ענן הורג נחשים, וענן רוחץ את הבגדים, מגייץ אותם. ואיך הבגדים גדלו? ואף קטניהם, כמו שהיו גדלים, ואף קטניהם, כמו שהיו גדלים, היה גדל לבושן עמהם, כלבוש הזה של חומת שגדל עמו. ראיתם צב? ראיתם צב? יש לו שריון? יש לו שריון עליו? לא יודע אם יצא לכם לראות, ראיתם פעם צב גדול? כל אחד ראה צב קטן. ראיתם צב גדול ענק? וכל השריון שלו גדל? אז הקדוש ברוך הוא כשמגדל את הצב הוא מגדל את השריון הזה? הקדוש ברוך הוא... הלו, להתחזק באמונה! הלו! אז הקדוש ברוך הוא גידל את הבגדים ורחץ את הבגדים וגייס אותם. עכשיו אמרתי לכם, עכשיו אני אגיד לכם מה שלא ידעתי מעולם. נער הייתי במדל הקדוש ברוך הוא שגם זקנתי, שתן חיים הלאה ברחמה והמרובים. עכשיו אני אומר לכם דבר שהתבייש, שכל החיים היה קשה לי. אמרנו הבגדים גדלו איתם, אבל מה כל אלה שנולדו במדבר? נעשו במצרים, היו להם בגדים, אז הבגדים גדלו איתם. אבל אלה שנולדו, נולדו בלי בגדים? אז איך היו להם בגדים? המדרש אומר, גם לא עד, מהשערות שלהם שירדו, נהיה בגדים. תן לי להגיד, אני השבוע שמחתי, תן לי סבא במה שאני ראיתי. אתה אומר לי, עם לועז, ואני אומר לך, את הנביא יחזקאל, הלו. אני אומר לך, את הנביא יחזקאל, כל אחד יפתח בפרק ט"ז, פרק ט"ז, פסוק י', בעל, אומר הנביא יחזקאל, פרק ט"ז פסוק י', ועל בישך רקמה מלאכי אשר יש לי. תפתח פרק ט"ז פסוק י', מלאכי אשרת ילבישום בגדי משי. הלו, מלאכי אשרת ילבישום בגדי משי ועל בישך רקמה. ואם תחשבו לרגע חלילה, איזה ריח. 40 שנה לא התרחצו, אתם יודעים איזה ריח היה להם? וריח שלמותייך כריח לבנון. הקדוש ברוך הוא נתן עליהם ריחות של בשמים, וריח שלמותייך כריח לבנון, נרד בחרקום, קנה בקיזמון, על כל ראשי מסביב. זה שלמה המלך אומר על הבגדים שהיו להם במדבר, מריח שלמותייך כריח לבנון. איי, שמעתי, איך שמעתי שהייתי איתי נביא, הייתי זה בספר נביא יחזקאל, ועל בישך רקמה. הקדוש ברוך הוא שלח את המלאכים שילבישו אותם בבגדי משי. פרק ט"ז,
יחזקאל, זה זין פסוק י'. עכשיו רבותיי, שאף אחד לא יתנסה, שאף אחד לא יתנסה, אחים יקרים, שאף אחד לא יתנסה, בידתיים לבבך, כי כאשר ייסר איש את בנו, השם אלוקיך מייסריך. שלאף אחד לא יהיה איסורים. צריך לבקש בריאות. אבל חז ושלום אם יש, ואיסורים זה לא דווקא מחלות, איסורים זה כל עומת נפש. הוא רצה את המשרה, מה אומרת עד כדי כך? הוא רצה להוציא מהכיס שתי מטבעות, ויצאו לו שלוש מטבעות. סגרו לו את הבנק, נסע אוטובוס, אם כל דבר הוא מתכוון לאיסורים, זה איסורים. יש דברים שאדם לא מבין רק שיהיה ברור. כל דעביד רחמנה לטבו. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטוב. איך אפשר להבין כל דבר לטוב? איך אפשר להבין כל דבר לטוב? תשמעו טוב. אין אדם עשיר. מיליונר. היה לו בן, נהיה חולה לא עליכם ולא עלינו, גוסס. הזמינו פרופסור עולמי, בדק את הילד, אמר אני יודע מה זה. הוא אלרגי לאיזה אוכל, את האוכל המסוים הזה אסור לו לאכול. זה האוכל הזה עבורו סם המוות. יש גם היום, אני לא יודע אם אתם יודעים, שיש אלרגי לאוכל. אתם יודעים מי זה? תן לי נכדה שתחיה. פתאום נהייתה כחולה, כחולה, בזכולים חשבו, חשבו זה הסוף. היא אכלה, איך זה נקרא? שומן. לא מהעטיפות האלה, לא ביסלי. במבה. במבה. היא אכלה במבה. זה בתם בוטנים כזה. כן, כן. אכלה במבה. הייתה בסכנת מוות. אלרגית לזה. יש כאלה שכל החיים עשו להם לאכול לחם. חלב. דרך אגב, דיברנו הרי, לזכרת את כל הדרך, אתם יודעים כמה אנחנו צריכים לדעות שאפשר לאכול כל דבר? ברוך השם, אתה לא ירגיל, לא אלרגי, לא לחלב, ולא ללחם, ולא לבמבה, ולא לכל מה ש... עכשיו, עכשיו אתם רואים במילים על מה צריכים להודות? אוכל, כל דבר אפשר לאכול, בריאים? הדוקטור אמר לאבא, שמע, הילד הזה, אני עכשיו מפסיעת רשמיין שלי רפואה, אבל אתה תשליח עליו שהאוכל הזה לא ייכנס עוד פעם לפיו, מהאוכל הזה הוא יכול למות. בסדר, שילם לו הרבה כסף. אבא היה ביזנסמן, איש עסקים, עסקה גדולה, נסע. הילד היה באיזה מסיבה, ראה את האוכל הזה, קפץ, חטף, מיד מוסס. מיד מזכים את האבא. אבא מתבייש מהדוקטור, האופי הזיר אותו. הרופא הזיר אותו, אתה תשליח עליו שלא ייכנס לאוכל הזה, שלא יכול, ימות מזה. הוא מתבייש, אבל הילד הולך למות.
תפנה לפרופסור, אני מבקש, אני תסלח לי, אני יודע שאני אשם, אני לא יודע לך למות. הדוקטור בא, אתה מבדק אותו, זה, הילד הולך למות. עוד פעם, רפואה, סייעתא דשמיא, הילד עברי. אמר לו הפרופסור, לאבא, שמע, אני איתך גמרתי, אתה רוצה להרוג את הילד, תשאיר אותו. אתה תהיה צמוד אליו. אתה לא תעזור אותו. שהילד לא יפגוש באוכל הזה, האוכל הזה הורג אותו. אבא קיבל על עצמו, הוא צמוד לילד. הייתה חתונה מפוארת, אנשים מכובדים, השיר הזה גם היה. והילד רץ לחטוף, היה אוכל הזה. אבא זורק אותו, לך! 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 איך אנשים מסתכלים לי, זה אבא אכזרי, למה אתה לא מרחם על הילד, תן לו חתיכה קטנה, למה אתה כזה אכזרי, למה אתה מגרש אותו? רק האבא יודע שזה סכנת מוות, אף אחד לא יודע. האנשים האלו מתרחם עליו, תן לו. עם הדיבורים היפים שלהם, הם יכולים לפתות את האבא שהוא יהיה רוצח ויערוג את הילד. רק האבא יודע את הציווי של הפרופסור. שאם הוא יאכל משהו מהמאכל הזה הוא ימות. אף אחד לא יודע את זה. אז כולם חושבים שאבא אכזרי. ומה האמת? שאבא רחמן שאין כמוהו, הוא שומר עליו שהוא יחיה. לך, לך, לך. מנדה אבא אכזרי. כי כאשר ייסר איש את בנו, השם מלוקיך מייסרקה. חושבים שאבא זה אכזרי, אבל כל מה שאבא עושה, כי הוא אוהב את בנו, הוא רוצה שהוא יחיה, הכל לטובתו, כך כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, גם כן נראה לך, לא נראה לך. וכאבת האבא, כי כאשר ייסר האיש את בנו, כך השם אלוקיך מייסרק. בני יקרים, אתם יודעים שהיום כתוב בפרשה את שבעת המינים שנשתפכה ארץ ישראל, כי השם המקרח מביאך היא ארץ טובה, ארץ נחלי מים, עיינות ותאומות יוצאים במקום, ארץ חיטה ושעורה וגפן וטעינה ורימון, ארץ זה שמן ודבש. מה קשה גם בפסוק, אנחנו יקרים? אה? למה עם ארץ? לא. את כל המינים, אתה אומר את שם הפירות. למה אתה לא אומר? למה אתה לא אומר? זיתים ותמרים. ארץ חיטה ושעורה. לגפן, זה שבעת המינים שנשתפכה ארץ ישראל, אה? ארץ חיטה ושעורה, גפן, טעינה ורימון. הלאה, זיתים ותמרים. למה התורה כתבה ארץ זית שמן ודבש? כי הזיתים משכחים לימוד של 70 שנה, הברכה היא לא בזיתים, הברכה היא בשמן היוצא מן הזיתים. שבעת המינים שם, וכאן זה שבעת המינים שנשתפכה ארץ ישראל. ארץ ישראל לא נשתפכה בזיתים. זיתים משכחים את התורה. דרך אגב, הלו, בשום אופן לא לאכול זיתים בלי שמן זית. נכון, כאן יש לי לא אוכל בכלל זיתים. לא אוכל בכלל זיתים. אבל מי שאוכל זיתים?
בלי לשפוך על זה שמן זית? שכח את הלימוד לגמרי. שכח את הלימוד. תאכל זיתים בלי שמן זית? ושמן זית מרפא הרבה מחלות. שמן זית בריא להרבה דברים. אז כל הברכה היא לא מהזיתים, מהשמן של הזיתים. ואותו דבר, צמרים משלשלים. צמרים משלשלים וגורמים לקבל בטן. הפרי שנשתבח זה הדבש היוצא מן התמרים, לא התמרים. הברכה היא מהדבש היוצא מן התמרים. לכן בשני הדברים הללו, תורה אומרת, ארץ זית שמן ודבש. תשמעו מה החידה אומר. ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם. אומר החידה, שמעתי מחכמי קסטיליה. מה זה ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם? בכל ארצות עולם, מי אוכל לחם לבד? מי אוכל לחם לבד? לחם בלי ממרחים, לחם בלי סלטים. עניים, אין להם מה לאכול, עניים, אין לו מסכן, איך אומרים, רעב ללחם. אז המסכנים אוכלים לחם. כל אחד ייתן השם שולחן מלא, גם בשבת, שלא יסר. אבל אומי, אבל מי אוכל לחם לבד? עניים. בארץ ישראל, הלחם יהיה כל כך טעים, שאוכלו לחם לבד, לא המסכנים, הוא יהיה כל כך טעים, שאוכלו לחם לבד, לתאבון, ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם, לא המסכנים יאכלו לחם. אני הייתי באמריקה, הביאו אבטיח 20 קילו, לא יכולתי להרים אותו. כזאת פצצה. אין לו טעם. אתם יודעים איזה טעם היה לזה? של עשב. לא מתוק. אני אומר לכם, ענבים, כל ענב כזה. כל ענב כזה. בלי שום טעם. זה לא יאומן, אני אומר לכם. זה לא יאומן איזה ברכה יש בפירות ארץ ישראל. מטיח שלנו? לחם שלנו? איך טעים הלחם? איך טעים המטיח? איך טעים הענבים? לאחרונה מהיום, אתמול, אני לפעמים לוקח רק ענב, לא רוצה עכשיו לאכול. רק לוקח את ענב אחד, אני לוקח ענב אחד לעשות ברכה עליו. ענב אחד, ענב אחד, לבין ברות פרעץ, ענב אחד. אמנם סתם הלכה, אבל כשאני לוקח ענב אחד, טיפה ממנה אני זורק. כי אסור לאכול ענב אחד לבד, כי יש דעות שענב אחד מחייב על העץ ועל פרי העץ ברכה האחרונה. יש דעות בפוסקים שבריאה שלמה, ענב אחד אתה חייב לברך על העץ ופרי העץ. וכדי לא להיכנס לספק, אז אמרתי לכם היום אתמול לקחתי ענב אחד לברך, כזה מתוק. אבל קצת לזרוק, קצת לא לאכול, קליפה קצת. תראו עוד דבר, עוד נס אדיר. כל מאכל, איזה מאכל שיהיה, אם תרבה לאכול ממנו, תקוץ ממנו, תקים ממנו. זוכר שהיה על ידינו. היו חברים לילדים שלנו, שאבא שלהם פנה גלידה, חנו גלידה. מעכשיו נאכל גלידה, אתם מסכנים, אבא שלנו פתח חנות גלידה כל הזמן, אוכל גלידה. נפתחה החנות. הילדים האלה יומיים אכלו גלידה בלי הפסק. אתם יודעים מה אחרי יומיים?
הם לא יכלו להסתכל על גלידה. הם הסתכלו על גלידה, בא להם להקיל. גמרנו. לא יכלו להסתכל על גלידה. מי שאוכל הרבה עוגות, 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 לא יוכל. אני אומר לכם, זה ניס. הדבר היחידי, אדם יאכל כל יום, שלוש פעם ביום בשר, אחרי שבוע לא יוכל להסתכל על בשר. הדבר היחידי שאפשר לאכול לא שלוש פעם ביום, שש פעמים ביום, 70 שנה, ולא ימאס, זה לחם במים. מי ראה תקים מזה? מי יצטקים מזה? הקדוש ברוך הוא נטע בטבע של לחם ומים זה מחייתו של האדם, אתה יכול 6 פעמים ביום לטול ידיים ולאכול לחם ולשתות מים, לא ימאס. זה הקדוש ברוך הוא יביא, כי זה חיותו של האדם, כל שאר למותרות. אחים יקרים, יש היום בפרשה מרשם, חזרון, איך לשכוח את אלוקים. יש מרשם איך שוכחים את אלוקים. מרוב טובה. ישמר לך, אלו. אתם יודעים שיש כתוב בתורה, ישמר זה לא תעשה. ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. איך שוכחים את אלוקים? פן תאכל ושבעת ובתים טובים תבנה וישבת ובקרך וצונך ירבו וחסד וזהב ירבה לך וכל אשר לך ירבה ורם לבביך ושכחת את השם אלוקיך המוציאך מארץ מצרים מבית אביך. מרוב טובה, איך אומרים, יש לי הכל, לא חסר לי כלום, איך אומרים לך, אתה מסור את זה, מי צריך את אלוקים? אני מסתדר גם בלי אלוקים. מרוב טובה, אומר לי, אתה יודע איזה פנטהאוז יש לי, שתי מכוניות, לא חסר לי כלום, אני מסתדר גם בלי אלוקים. נשמע לי שלום. הוא רק בדרך למיון, הוא יודע בדיוק את הכתובת של הרבנים. כאן הוא נותן צדקה, שיגידו עליו תהילים. ורם לבביך, ורם לבביך, ושכחת את השם אלוקיך. וצריכים לדעת, חבר'ה, תשמעו חידוש, לא יודע אם שמעתם את זה. לא רק שהקדוש ברוך הוא נותן לך את הבריאות ואת הכסף. אומרת התורה, וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל, וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל, מה הפירוש? מה תזכור? מה זה כי הוא נותן לך כוח? מה זה כי הוא נותן לך כוח לעשות חיים? איך אדם שמח, הוא קנה איזה רכוש, הוא קנה מגרש, הוא קנה משהו בזול? כי הוא וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח. חבר'ה, תראו את זה לאחרים. בפסוק י"ח זה פרק ח', פרק חד, פסוק יוז חד, כי הוא נותן לך כוח, אומר אונקלוס, ותדיקרי את השם אלוקח, הרי הוא יהב לך עיצה למכלי יחסים, נתן לך עיצה. הוא נתן לך את העיצה שתקנה, כי אתם שומעים, הוא נותן, עשית ביזנס טוב, מי נתן לך את השכל לקנות את זה, לרחוש את זה? את הבית הזה, את המכונית הזאת, את ה... כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל, הוא נתן לך את העיצה לקנות נכסים.
עכשיו רבותיי, אני רוצה להראות לכם דבר נפלא. זה מתאים גם לפרשה שעברה, גם לפרשה שלנו, כי קריאת שמע דאורייתא, בשבוע שעבר פרשת ואתחנן קראנו, ואהבת את השם אלוקיך, ובפרשה זו, עשיתי כבר ברוך השם שניים, נראה לך תלמוד, והיה עם שמוע, פרשה השנה של קריאת שמע בשבוע שעבר, היום הפרשה, והיה עם שמוע, עד כימי השמיים על הארץ. אנשים שואלים, לשם מה הקדוש ברוך הוא היה צריך להביש עלינו כל כך הרבה מצוות? על כל צעד ושעל, איך אתה קם בבוקר נפילת ידיים? איך תתלבש בצניעות? איך תסלחו לי על הלכות בשירותים? איך להיות צנוע? איך להסתדר? יש הלכות איך לנעול את הנעליים? ימין, שמאל, ולקשור כזה משמאל. ולמה? בגלל שכך קושרים את התפילין על שמאל. בדיני מסחר, בדיני גזל, בדיני עיניים, בדיני פה, בדיני אוזניים, בדיני שבת, ומה לא? למה הקדוש ברוך הוא היה צריך להביש עלינו כל כך הרבה מצוות? כי כתוב בספרים שתרי"ג מצוות, אתם כולם יודעים, שאלו כל אחד, כמה מצוות יש? תרי"ג! למה כתוב בספרים? שהתרי"ג זה רק שורשים, ולכל מצווה מהתרי"ג יש תרי"ג ענפים. יש תרי"ג מצוות שזה השורשים. ולכל אחת מהמצוות יש תרי"ג ענפים. איך מה? הרבה אני לא יודע. אבל לפי מה שאמרתי בהתחלה, שכשאדם חושב, וזכרת את כל הדרך, אשר הוליכך, אשר ממכרה, ואתה מקיים איזה מצוות עשרים, אז בברכת המזון לבד, אתה יודע כמה מצוות עשה אתה מקיים? נודה לך השם אלוקינו, השניחת על המזינים, ארץ חמדה טובה ורחבה, צטן נתנת, ועד שהוצאתנו מארץ מצרים. זה תודעת בריתך שחתמת בבשרנו. כל עבד יש לו סימן שאדונו קנה אותו. ושברוך הוא חתם בבשרנו, קרב ברית בבשרנו, על תורתך שלמדתנו. כל הודעה כזאת אתה מקיים מצוות עשה. כל מחשבה כזאת. ואמרנו כל שכן, הטובות של הקדוש ברוך הוא עושה איתנו. מה הקדוש ברוך הוא היה צריך להביש עלינו כל כך הרבה מצוות? מי שירצה לראות את זה, אחים יקרים, נמצא את זה בספר החינוך, מצווה תכ"א. החינוך מסביר את זה על מצוות תפילין, אומנם יש מצוות תפילין גם בשבוע שעבר ויש תפילין גם השבוע הזה, הוא מסביר את זה על פרשת ואתחנן. למה, אחים יקרים, למה הקדוש ברוך הוא היה צריך להלביש עלינו כל כך הרבה מצוות? על כל צעד ושעל, משלושה מצווה. לפי שהאדם בהיותו בעל חומר יימשך בהכרח אחר התאוות. כי כן טבע החומר לבקש כל הנאות אלא בערב כסוס כפלט. אחים יקרים, אל תתבלבלו. ולא אוכל שלום שתחשבו שאני פוגע במישהו. לא להתבלבל, שידע כל אחד
שהוא חמור, הוא סוס. למה הוא לא ישן באהובה? כי יש בו נשמה אלוקית. תקראו את הרב יוספי, זה חמור. מה אני חמור? גוף של חמור. גוף של חמור. מה הוא אומר? שלושה דברים האדם דומה לבהמה, ושלושה דברים הוא דומה מלאכי השמה. אוכל ושותה כבהמה, מפריש כבהמה, פרה ורבה כבהמה. אדם הוא חמור. אתם יודעים מה החמור רוצה? אתם יודעים מה החמור רוצה? רק תעבוד את הגוף. הייתי פעם חמור נכנס לבית כנסת ויגיד יום אני אשמיר לנו. חמור אומר תהילים? חמור מחפש חמורה ומחפש אוכל, מחפש עשבים. מה הוא מחפש? מה סוס מחפש? רק תעבוד! והאדם הוא בעל חומר. אתם יודעים מה זה חומר? חומר זה חמור. הגוף הזה הוא חמור. אז במה אנחנו בכל זאת שונים מהחמור? אלוהי! נשמה שנתת בי תאוריי, אתה בראת, אתה יצאת. בתוך החמור הזה יש נשמה אלוקית. בדיוק לכם, אחרי מכם אני אומר לכם כאן, מי שיתפוס את זה ויחיה כך, אתם לא רחבתם על סוס, אני בהיותי בן 12 וחצי, רשיב אותי פעם על סוס, אמרו לי, תחזיק את הראשו, מה אני יודע להחזיק, סוס, מה? הסוס נתן דערה, אני אהבתי, אני לא אשכח את זה. הסוס, דער, הפיל אותי. כל ימין ולאורך ימין, האדם הוא חבל סוס. הגוף הוא סוס, הוא חמור. הנשמה חייבת לתפוס את החמור הזה, כי אם תעזוב את המושכות רגע, כמו שהרופץ חיים הביא, שעשיר גדול, שכר עגלון עם שני סוסים, הוא אומר, אני עייף, אני צריך להירדם, אבל אתה אל תירדם, אתה אל תירדם, אני אשלם לך בכסף, שמור טוב. אחרי חצי שעה, פעם, התגלגלו לתאום. מה נשמע לי, מה אתה חושב את הרדם? מה אתה רואה, אני אשלם לך הרבה כסף? ותראה, כבוד הרב, ראיתי בהתחלה שהסוסים הולכים כל כך יפה, אז הייתי בתוכו שזה סוסים טובים, והם ילכו כל הזמן ישר. מה אתה לא מבין? סוס, סוס, סוס. סוס רואה עשבים, כן טוב, הסוס כן ממושמע, לא ממושמע, הוא רואה עשבים, הוא יורד מהדרך. אחים יקרים, כל אחד מאיתנו חמור, והחמור רוצה רק תעבוד, רק מה הוא רואה בעיניים ומכניס לפה, זה מה שהוא רוצה. מי יעצור את הסוס הזה? מי יעצור את החמור הזה? רק הנשמה האלוקית. רק הנשמה. אם אתה תחזיק את המושכות, אתה הולך ברחוב, תחזיק את המושכות, כי העיניים זה עיניים של סוס. ותשמר מהפה, כי זה פה של סוס. כי הוא מחפש רק אבירות. והיות, מה אתם אומרים? במלחמה היומיומית. איך מי שומע לי? לא היומיומית, הרגע הרגעית. המלחמה הזאת היא כל רגע. מה אתם אומרים? מי ינצח במלחמה הזאת? מי ינצח? הגוף או הנשמה? החמור או הנשמה? בוודאי הנשמה. רוב הסיכויים שהגוף ינצח, רוב הסיכויים שהגוף ינצח. למה? למה? כי הגוף יש לו כאן את כל ההנאות מה שהוא רוצה.
זה הבית שלו. זה כאן המקום שלו. כאן הוא גר, זה, יש לו את כל הכלים שלו. הנשמה היא לא מכאן, היא אורחת. היא אורחת ונכנסה בתור הגוף. זה בכלל לא שווה כוחות. זה רוב הסיכויים. אני אומר לך, החינוך קורא לזה. מיד. לכן הקדוש ברוך הוא נתן לנשמה הרבה שומרים. זה כל המצוות. הקדוש ברוך הוא נתן לנשמה על כל צעד ושעל מצוות. ברך, תזכור, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שהכל ימיד ברור ותוכל לבטח. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם מורפיר למה שיצר ותגיד תהילים מתאימה ותשמור את הידיים. כל זה יהיו שומרים, תשמעו מילים, לבל יקום הגוף, לבל יקום שכינה הרע וירגיע. הגוף רוצה להרוג את הנשמה הזו, הגוף רוצה להרוג את הנשמה. על כל צעד ושעל תסתכל, דבר, תעשה, אל תקום בתפילה, תשמע הבוקר, תשען, אל תקום. הזמן כי השמוע אומר, אתה יודע, תשען. מי אומר לך לישון? החמור אומר לישון. אז החמור מרדים את הנשמה, ותראה ברחוב ותסתכל. החמור הזה מחטיא את הנשמה. תשמעו את המינים, תשמעו את המינים. לפי שאדם ביותו, מהחומר, יימשך בהכרח אחר תעבור, כי כן טבע החומר לבקש כל הניעות אליו, כסוס, כפרט. אם לא, שהנפש שחננו עקל, תמנענו לפי כוחה מן החטא. אבל, הלו, אמרתי לכם, זה בכלל לא שווה כוחות. למה? ומאשר תשכון בגבולו, שהיא הארץ, הנשמה בתוך הגוף, הוא חוקה היא מאוד מגבולה שהיא השמיים, לא תוכל לו, לא תוכל לו, הנשמה לא תוכל. יגבר כוחו עליה תמיד, תמיד, חד שלום. הגוף ינצח את הנשמה. לכן היא צריכה על כל פנים להרבה שומרים, לשומרה משכינה הרע, פן יקום עליה וירגע. פן יקום החמור הזה על הנשמה וירגע. למה? אחר היותה בגבולו מתחת לדום. ורצה הקדוש ברוך הוא לזכינו, לזכותינו, אנחנו עם הקודש, וציוונו להאמין שומרים גיבורים סביב לה. אלו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו ברחמיו המרובים, הוא רוצה לזכות אותנו לנצח הנצחים, אז הוא נתן לנו שומרים, שומרים צמודים שישמרו את הנשמה שהגוף לא יקום וירגע. אתם יודעים מהם השומרים? שנצטבינו לבד נפסיק מדברי תורה יום ולילה, ושניתן ארבע ציציות בארבע כפות פשוטינו, ומזוזה בפתחינו, והתפילין בידינו וראשינו, והברכות, והכל להזכירנו למה נחדל מעושק ידינו, ולא נטור אחרי עינינו ואחרי יצר השולט בינו. בסוף הוא מסיים, צריכים לסיים, בסוף הוא אומר, ואתה בני ראה גם ראה, אם אתם רוצים לדעת כמה כוח הגוף, כמה הוא חזק, ואתה בני ראה גם ראה, כמה כוח גופנו גדול על נפשנו, כי על כל אלה יעלה לפעמים ופרץ גיברינו. עם כל השומרים, עם כל השומרים כמה הוא נפל. תראה איזה כוח יש לגוף, עם כל השומרים, תורה וציצית ופילים ומזוזה וברכות, כמה אנשים נופלים, הגוף, הסוס, מפיל אותם. הקל ברחמיו יהיה בעזרנו.
וישמרנו, שנחזיק את הסוס חזק ונתגבר עליו, נזכה בגמולה שלמה במהרה בימינו. אמן.